ברוכים הבאים. כדי להבין את הגותו העמוקה של הרב זקס, חשוב שנכיר תחילה את סיפור חייו ואת הערכים המרכזיים של הגותו. הוא היה אחד מהוגי הדעות הבולטים והמשמעותיים ביותר בדורנו, ושירת כרב הראשי של בריטניה במשך 22 שנים. הרב זקס היה לא רק מנהיג רוחני, אלא גם אינטלקטואל ציבורי, שחיבר למעלה מ-40 ספרים והרצה באוניברסיטאות רבות על נושאים כמו מוסר, דת וחברה. ספריו הפכו לרבי מכר והרצאותיו נצפו ונשמעו על ידי מיליוני אנשים ברחבי העולם. הרב לורד יונתן זקס נולד בשנת 1948 בלונדון למשפחה יהודית מסורתית. הוא גדל בצפון לונדון בסביבה חמה ותומכת שהעניקה לו את הערכים היהודיים שהפכו למרכז חייו. כבר מגיל צעיר נחשף למחשבה מוסרית, רוחנית וללימוד תורה, דברים שהשפיעו עמוקות על דרכו העתידית. כמתבגר צעיר השתתף בתנועות נוער יהודיות ופגש דמויות שהיו למוריו ולמדריכיו הרוחניים. תקופת לימודיו האקדמי הייתה באוניברסיטת קיימברידג', שם למד פילוסופיה, מה שנקרא באותם הימים מדעי המוסר. במהלך לימודיו, הרב זקס עמד על הפער העמוק בין התוכן המופשט הנלמד באקדמיה לבין המציאות החברתית והמוסרית. שאיפתו הייתה למצוא את הדרך לשלב בין ההגות לבין החיים ובין ההגות הפילוסופית לבין ההגות היהודית. This will be the defining battle of the 21st century, which will prevail. The will to power with its violence, terror, missiles and bombs, or the will to life with its hospitals, schools, freedoms and rights. במסע לחיפוש תשובות מעבר לעולם האקדמי, הרב זקס נסע לניו יורק ופגש את הרבי מלובביץ' ואת הרב סולובייצ'יק. It was the summer of 1968. 770 Eastern Parkway. I got to see the Rebbe in a meeting that changed my life. I asked the Rebbe my questions, which were the questions of a young sophomore student. Started asking me questions. You're at university. What are you doing to bring Jews into Jewish life? I began my sentence in a really English way, in the situation in which I find myself. You don't find yourself in a situation, you put yourself in a situation. And I suddenly realized the Rebbe was challenging me to go and lead. Instead of complaining about things in Jewish life, to do something to make Jewish life better. Wie bald als hat a Idee me kon ufton in der Minion von Niedigkeit, zieh das ist in Limud der Teira, zieh das ist in Kima Mitzvahs, bis a vielen in Yoni Horeshus. הרב זקס כיהן כרב בקהילות שונות באנגליה, ולאחר מכן מונה לרב הראשי של בריטניה. במהלך כהונתו, המסר המרכזי שלו היה איחוד הקהילות היהודיות. I call on you to join in me, to join with me in renewing our Ahavat Yisrael, our categorical commitment to the love of every Jew. We must reach out to every Jew with open arms and an open heart. חוויות אלו, בשילוב עם השפעות ספרותיות ופילוסופיות מגוונות ורבות, עיצבו את תפיסת עולמו והובילו אותו למסע של מנהיגות רוחנית והגות מעמיקה. But there comes a time when you have to test that in real life. If you can't turn your theories into practice with real people, with a real community, then the theories simply don't work. הוא השקיע את רוב מרצו למען אחדות הקהילות, מתוך הבנה שכוחה של הקהילה היהודית משפיע על תחושת השייכות והזהות היהודית. הוא הצליח להציג את היהדות כמקור השראה מוסרי וחברתי, הרבה מעבר לקהילות יהודיות, והפך לדמות משמעותית עבור פוליטיקאים, אנשי רוח ובית המלוכה. הדוגמאות הבולטות הם מפגשים עם הארכיבישופ, מלכת אנגליה, המלך צ'ארלס והדלאי למה. במפגשים הבאים נצלול לעומק סיפור חייו וננסה להתחקות אחרי תחנות חייו.
נראה כיצד ההתנסויות והמפגשים שחווה עיצבו את הגותו והפכו אותו לאחד מהוגי הדעות המרכזיים ביהדות ובעולם המודרני.